אני יכול להתחיל. אני רץ. אוקיי. שאלות? יורם, שלום. שלום. שלום לכולם. שלום לתמרת. אתה פעלת בגרילה עד עכשיו. חצי. חצי? חצי גרילה. דברים נכתבו למקוטעים. לא כמכלול, אבל מדי פעם. והנה אתה נחשף פעם ראשונה. לא פעם ראשונה, אבל מרגש כמו בפעם הראשונה. מרגש כמו בפעם הראשונה. זה לא עניין עקרוני, זה לא שחשוב, זה צריך להיות סודי, נכון? ממש לא. ממש. זה פתוח לכולם, כן. מה, תספר לי איך התחיל, איך הכל התחיל? אני לא יכול לומר איך זה התחיל, כי אין תוכנית סדורה. גם כל פעם שמבליח משהו, איזה רעיון, או שזה תוך זמן קצר, או שהוא חופר. כדוגמה, העבודה של כפרי, שהתחילה ביום האומנות, אני חושב, ב-1986. כפרי בין שאר האמנים הביא אבן, והדגים כיצד חוצבים באבן. וכתב, ויחצוב באבן, ויבן בית, מהצד השני. חתם את שמו במהלך היום, וכולם ראו איך חוצבים באבן, והניח את האבן, וככה נשארה לנוח 25 שנה. רק שהיא כוסתה בשיחי רוזמרין, וזה השלב הראשון. השלב השני, חצבו או פילסו את כביש העלייה החדש, כי לפני כן היינו עולים דרך בית הקברות. ובשולי הדרך החדשה היה סלע גדול שהיה מבוקע לשניים בצורת טריז, שבעצם העין שלי תפסה שפה צריכה להיכנס האבן של כפרי. ובערך 10-15 שנה. כל פעם אמרתי, אני צריך להביא את האבן, אבל בסוף איכשהו אמרתי, אוקיי, עושים את זה. ביקשתי מההנהלה. אייל תרם רצועות להרים את האבן, לבן תרם מסעית עם מנוף, ותוך שעה האבן ישבה שם, בתוך הסלע, היכן שהיא אמורה בעצם להיות. או הפרות, גם כן זה שארית של סלעים מחציבת הדרך. אני חושב העמידו אותם בשורה או בטור כדי למנוע מרחבים להיכנס לשמורה. וכל פעם שירדתי, בפעם אחת פתאום ראיתי אותם, אמרתי, מה נעשה עם זה? זה כבשים, זה פרות. בסוף החלטתי על פרות. באמת, בשבת בבוקר כלשהו. טוב, אני מתכנן לוגיסטית איך אני מבצע. ירדתי עם הנכדים. וצבענו את הפרות, וזה היה כיף גדול. שזה משהו שמאפיין את העבודות שלך, אתה מתייחס למקום, אתה לא כופה את עצמך על איזשהו משהו, אתה עובד עם המקום, עם משהו. חייב לעבוד עם המקום, כמו ההורג, קיני ההורג בנמיביה, בזמן טיול, ראינו את ההורג, יש את ההורג החברתי שהוא מקים קיני ענק, אבל קבוצה של 100-200 זוגות הורגים. ציפורים. ציפור הורג חברתי. כל כך גדול, והם מוסיפים, עד שבסוף העץ יכול לקרוס, או ענפים שלו קורסים. ויש את ההורג שחור המסכה, שיש לו כמה בנות זוג, והוא כדי להרשים וללכוד בנות זוג נוספות, הוא הורג לבד כ-20-30 קינים על עץ אחד, והן באות, מוצא חן נשארות. והקינים חלקם מאוכלסים על ידי הנקבות, חלקם על ידי דיירי משנה, כמו נחשים שנכנסים פנימה ומוצאים שם מחסה. וזה מאוד עניין אותי, ריתק, עצי שיטים, רק על השיטים הוא בונה את זה, עצי שיטים, ומהם, עליהם תלויים עד ל-20 קינים עגולים שהוא הורג בקפידה. השיטים בעלייה לתמרה תמיד הזכירו לי סוואנה, תמיד חשבתי אולי נעשה שם איזה אריה או איזה ג'ירפה,
אבל בסוף עשיתי את הקינים האלו, זה אחרי הנסיעה לנמיביה. והיה פה מפעל קינים במרפסת. התהליך הוא מנפחים בלון, ועוטפים אותו בדבק ובדשא קצוץ, ואחר כך ברצועות של כפות תמרים, כדי שזה יהיה כמה שיותר למקור. כמובן לא ישבתי והרגתי כמוהו, כי זה בלתי אפשרי. ואחר כך עשיתי אורג, קניתי בחנות הצעצועים במגדל העמק ב10 שקלים אפרוח צהוב, ועשיתי לו מסכה שחורה. ותליתי אותו שם בתנוחה שהוא אורג, ממשיך להרוג. וכן, ביום אחד תלינו את תליתי לבד את כל הקינים, יחד עם האורג, שמצפה. הבת שלי כתבה, האורג מחכה לנקבות, והייתה עמולה רבה, בעיקר בין מתענייני ציפורים וביולוגיה. כתבה חברה תמרת, כתבה למוקי גרוס, שהיא הביולוגית שם בחבורה, אם זה איזה זן פולש, ואולי זה איזה קינים של ציפורים שעשו את הרחבה ליד בית שערים וקרטו שם עצי אקליפטוס, אולי הציפורים עברו לכאן, ואולי זה לא טוב לתמרת וכן טוב לתמרת. היה עניין רב. מהומה בעיני. ביורפיץ. זה ממש השקעה, כל עבודה כזאת, זה לא כן. שרוול. כן, כן, אני מתכנן את הביצוע לפרטיו, ואז יוצא לשטח וזה קורה, למשל אי התנועה, המנגל, לא היה פה אי תנועה 2000 שנה, לפחות 2000 שנה, מנעו מאיתנו אי תנועה, ובסוף היה אי תנועה. כשהרחיבו את הכביש, עשו את אי התנועה המגודר, והייתה חגיגה שלמה. דשא. ספר לאינטרנט, שזה רץ בכל הארץ, זה היה סיפור. דשא, היה שם דשא, מטר מרובע, היה מנגל, היו פחמים, היו דגלים, דגלי יום העצמאות, ואפשר היה לחגוג בתמרת. רק שהיה צריך למהר לתפוס שאתה... זה ממש תיקון של עוולה חברתית. כן. באותו עיכול היו כמה דברים. היה שביל ישראל. מאוד כעסתי ששביל ישראל לא עובר בתמרת, מקום ראוי ששביל ישראל יעבור בו, ואמרתי, יהיה לנו סימון של שביל ישראל משלנו, פנייה שמאלה בדיוק בעיכול, רק שתוך שבוע זה נמחק בחמת זעם על ידי ירוקים, שאמרו איך ייתכן לחשוף את הקרטון הרך ולצבוע עליו. הקרטון זה הסיבה שהמחצבות, שורת המחצבות פה למטה. כי ממנו הכינו גיר בשריפה לבנייה. המחצבות הן, אני חושב, מתקופת הטמפלרים, מסלילת הכביש, חומר בנייה, חשוב. אז העיכול כוסה בפטינה עם השנים וצמחים, ואז לצורך הרחבה של העיכול, מסיבה בטיחותית, חצבו, ושוב נתגלה קרטון לבן, ועליו עשיתי את הסימן. הטענה היא שאסור היה לסמן את שביל ישראל, כי זה קרטון לבן. זהו. תחנות הצדק תוכנות מהר במדינת ישראל. בעיקר בתמרת. עוד דבר בסיבוב הזה, העבודה שלי חשובה, וזה 1,000,000 כפות ידיים. מרכז פרס לשלום, יחד עם תרומה של האמן דני קרוון, נטעו ערוגות של כפות ידיים, החל מאזור השרון וצפונה ודרומה, בכל צומת ולצידי כבישים. ידיים צבעוניות שמושטות לשלום. האסוציאציה המיידית שלי, שראיתי את הידיים האלו, היו עם עוד 2 כפות ידיים. זוג כפות ידיים של מוישלה, הילד מגטו ורשה, עם כובע קסקט.
וזוג כפות הידיים של עזיז מרמאללה, שיצא לחלון עם ידיים מגואלות בדם. אמרתי, נכון, כולנו הורגים לשלום, אבל בואו לא נשכח עוד 2 זוגות ידיים, ובסיבוב, באותו עיכול, מעל הסיבוב, אפשר לזהות את כפות הידיים, ניתן היה לזהות, כעת רובם נפלו בגשם וברוח, את כפות הידיים של עזיז ואת כפות הידיים של מוישלה. מוישלה יש לו כובע קסקט שם, לעזיז יש ידיים אדומות, ועוד הרבה ידיים צבעוניות שרוצות שלום. זאת אומרת שבעבודות זה לא רק אמירה הומוריסטית קונדסית. או אומנותית, אלא יש לך גם איזושהי התייחסות חברתית או פוליטית. בהחלט. בהחלט. שאלות? תגיד כמה מילים עליך, אתה בעצם רופא ילדים. אני רופא ילדים, כעיסוק אולי משני לתיקון אופניים. הבת שלי כתבה שהמוח הקודח והרעיונות והאומנות זה בעצם הבסיס. על בסיס זה הלכתי ללמוד רפואת ילדים, ככה היא טוענת. זאת אומרת, שחלק, מרכיב חשוב בעבודה שלי גם ברפואת ילדים, זה המוח הקודח. זאת אומרת, לא, כן, זה לא איזה רופא שמתחיל לייצר, אלא איזשהו יוצר שנעשה גם רופא במהלך החיים שלו. זאת אומרת שתמיד התעסקת גם באומנות? תמיד היה לי מוח קודח. תראה, אני למדתי חקלאות לפני שהחלטתי לפנות לרפואה. עבדתי, בזמן הלימודים בפקולטה, עבדתי במכון הווטרינרי, ואיה עדני, שהיה אז מנהל המכון, אמרתי לו, כשבאתי מלגה לנורווגיה ללמוד וטרינריה, אז הוא אמר, השתגעת? וטרינריה? לך תלמד רפואה הומנית. אז הרצון ללמוד רפואה היה בעצם אחרי קריאת ספר. שער הניצחון של אריך מריה רמארק. ושם מתואר פליט פוליטי, כנראה מגרמניה, שחי בפריז בשנות הנאציזם, ושורד בזכות המקצוע הזה. אז מכיוון שאמרתי שהפליטות אולי עוד לא הסתיימה, אני אלך ללמוד את המקצוע הזה, כי איתו באמת אפשר להסתדר בכל מקום. בתמרת בעצם העבודה הראשונה הייתה של האבן? האבן, הצפרדע, כן. הצפרדע, מה זה הצפרדע? יש סלע בתחילת השביל למגרש של הכדור חופים. יש סלע שהזכירה לי קרפדה גדולה, צפרדע, ואז רק צבעתי והוספתי זוג עיניים. ואז עבר שם פועל, היה שם אתר בנייה, פועל ערבי, שאלתי אותו מה זה, אז הוא אומר, מה זה? זה דובדה. דובדה. אז אמרתי לו, תכתוב. אז הוא כתב על זה דובדה. ואז עברו 2 מטפלות של הילדים הפיליפיניות, ואמרתי, מה זה בפיליפיני? אז הם צחקו, אמרו, פלקה. אמרתי, טוב, תכתבו פלקה. כתבו את זה באנגלית. וזהו, קרפדה גם שהייתה שם עם עיניים גדולות איזו תקופה, ואז פרחחי תמרת התיזו את עיניה וזרקו לה לסבך, והעליתי שוב את העיניים, ושוב שמתי עם דבק שיש, מה שאומרים, ושוב ניתזו העיניים והושלחו לסבך. אז לקחתי את העיניים והבאתי אותם לחצר שלי. הבאתי לחצר, אפשר לחדש לצורך הצילומים, אפשר להביא שוב את העיניים למקומן, כדי שתהיה צפרדע כהלכתה. יש עוד פרויקט שאני רוצה להזכיר, אתה בטח תשאל אותו, אומר, על העמודים האלה שהיו מתחת לתל שמעון, איך קוראים לזה? דגלי התפילה, נכון. היינו עם שושי, היינו צפון הודו, על גבול טיבט סין, בטוואנג. בטוואנג, בעיר הזו ישנו המנזר הבודהיסטי השני בחשיבותו לזה שלאסה, בבירה שלהם. והבאנו דגלי תפילה,
לבנים, שאותם תקעתי בשורה הקלטונית כזו, במעלה תל שמרון, אבל חיש מהר, הרועים קילו בהם את זעמם. ועכשיו, אחרי הרבה שנים, אז את הדגלים הצבעוניים תליתי, בסוף מצאו את מקומם במעלה שושנה. מעלה שושנה זה המעלה שמקביל לכביש העולה לתמרת, וזה להולכי הרגל, לעולי הרגל. זה אותם דגלים? זה אותם דגלים שהיו... שמעל הכביש, כן. מעל הכביש... שהיו בתל שמרון? לא. תל שמרון זה היו דגלים לבנים, ארוכים, שזה גם סוג של דגלי תפילה שמונחים, ודגלי התפילה הצבעוניים הם במעלה, בדרך כלל. דגלי התפילה הצבעוניים בהימאליה הם בדרך כלל במעברים, בפסים, במקומות הגבוהים יותר. אז כעת דגלי התפילה הצבעוניים הם מתוחים מעל העמק שם, עמק של מעלה שושנה. הצלחת למתוח אותם? מאוד פשוט, לוקחים בקבוק של 0.5 ליטר, ממלאים אותו במים, קושרים חוט מוליך, שפגאט, אוספים כוח וזורקים מעל צמרות העץ, וזה מוליך כבר את החוט העיקרי, חוט הניילון, את הכבל, וכל הסיפור נמתח, ולשמחת כולם. יפה. אתה כבר יודע מה הפרויקט הבא? ממש לא. ממש לא. זה משהו שמבליח פתאום, ואז רק אני מתכנן את זה, ולפעמים בבטל, כי זה נראה לי בנאלי, כי זה לא עבר מספיק זמן מהקודם, אז נכניס למגירה. אבל ממש אני לא יודע מתי ואם, והיכן, ברור שזה יהיה איפשהו על הדרך, או בתוך תמרת. יש עוד פרויקט אחד שלא דיברנו עליו, זה השלג. אתר הסקי, כן. את השם נתתי לו מאוחר יותר, אבל אמי, זיכרונה לברכה, זעמה על דני רופ כשהוא היה מפספס את החזית. היא זעמה שהוא אומר גשם מקומי. היא אמרה, מה זה מקומי? תגיד איפה. מקומי יכול להיות שם, יכול להיות פה, אתה לא מתחייב, היא הייתה זועקת וזועמת מול מסך הטלוויזיה, שהוא מתחמק מאמירה חד משמעית, בתור יקית, אי אפשר להגיד מקומי. ותמיד בגרמנית אתה אומר, דני רופ אמר, כאילו בזלזול כזה, מה נורא. ואז היה אותו קיץ חם, אני חושב שזה לפני 5 שנים, סוף קיץ, והחום היה בלתי נסבל. ואמרתי, צריך להקל על העולים בעלייה, בעיקר רוכבי האופניים, כי אז התפתח כל הסיפור של קבוצות האופניים פה, אלה שהולכים ברגל, אלה שרצים את העלייה, ואמרתי, נעשה אתר סקי בעלייה, לפחות עמודי הסימון, כשהשלג מגיע לגבהים של 3 ו4 מטר, דאגתי שיהיה אורך מספיק, וסימון מטריע, שנוהגים שיזהרו בעיקר מגולשים שחולפים, או החלקות על קרח ודברים כאלו, וזה היה באמת, אמרו לי בחודשים החמים האלו, שברגע שראינו את זה, הוא קל לנו ודיוושנו במעלה, במרץ רב יותר. זהו, זה היה אתר הסקי. מה אם היית אומרת על הפרויקט? אני חושב שבשנים האלו היא כבר לא היה לה כוח כבר לכעוס, היא קילתה את כוחותיה בתחומים אחרים. שדני רופ לא ידע על הפרויקט? לא, יצאתי כל מיני תמונות שלו, הוא היה שרירן כזה, ואיש שמפתח שרירים ובודי בילדינג, אבל לא, זה נותר חד סטרי, הוא לא ידע. הוא לא ידע, לא גילינו לה. מה אתה מאחל לעצמך על השנה החדשה? קודם כל בית תמרת. בית תמרת, נאחל, אמרו הבנים באחד המחזורים,
שהם מודים לנו לדור המייסדים, שנתנו להם מקום כזה נפלא לגדול בו. אתמול העליתי שתי נערות צעירות בטרמפ, מאוחר בלילה, שחזרתי מעבודת רופא מחליף. הם ירדו מהאוטובוס והמתנתי להם והעליתי אותם למעלה. אחת אומרת לי, אתה מתמרן? אמרתי לה, כן. בחיים לא ראיתי אותך. אז אמרתי לה, זה וזה, הרפרנס הכי צעיר זה נועם, שהוא מתקרב כבר ל-30. אולי את מכירה, נועם אופנהיים, כן, אני משפחת קוגל, והאח שלי היה, אני חושבת, ידיד שלו. ואז הורדתי אותן, אמרתי, נביא אתכם לבתים? אז הם אמרו, לא, אנחנו הולכות, אין בעיה, בתוך תמרת, אנחנו הולכות בביטחון, גם בשעה כזו של 11 בלילה. אז זהו, זה בזמנו, כשהמחזור אמר לתושבי תמרת שהם ממש מודים לנו, שנבנה יישוב שכל כך טוב להם ונוח להם. מה שאני מאחל לתמרת זה שיחזרו הרבה ילדים לכאן. אני לא יכול לעבוד דוגמה כבר, כי הילדים שלי אמרו, משעמם לנו פה בערבי, אז אנחנו במקום אחר. שתהיה שנה טובה, שנהיה בריאים, שנאריך חיים. שנמשיך לצחוק. נמשיך לצחוק, אתה תמשיך לחייך. חיוך המקסים. תודה רבה, יורם.